לקראת ליל הסדר, כתבות רבות עסקו במחירי סלי המזון ובניקיונות. האילוסטרציה של נשים כמובן. בוויינט ובוואלה, בכתבות שעסקו במחירים של סלי המזון לפסח, הופיעו אילוסטרציות של נשים שעושות קניות. עוד של וואלה, בכתבה שהופיעה בגלובס, מוצג צילום מתוך סופרמרקט ממנו הגברים נעלמו לחלוטין. בכיכר השבת הופיעו תמונות של ילדות מנקות. תמונות אילוסטרציה של נשים מאותותות לקורות ולקורים שהכתבה המדוברת פונה לנשים. יותר מזה, הן מקבות תמונה בראש שמי שהכי טבעי שיעשו את העבודות האלו הן נשים. יש שיגידו שנשים גם ככה עושות את רוב העבודה, אז התקשורת פשוט משקפת את המציאות. אבל התקשורת גם אמורה להיות ביקורתית כלפי המציאות. כשהיא מראה תמונות אילוסטרציה של נשים קונות ומנקות, היא ממשיכה לקבע את התפיסה שהתפקידים האלה של נשים. אפשר גם אחרת, בדמרקר הציגו, תשמור השם, רק גברים קונים ומוכרים. בשתי תוכניות כלכליות חשובות, תוכנית חיסכון והכל כלול, פותקו גם גברים וגם נשים, ובתוכנית חיסכון אפילו מודגש, שלא מדובר רק במלאכות של נשים. יצאתי לחופשה, זה לא באמת חופשה, כי אני עובד. אני ואשתי מנקים רוב היום את הבית. ככה זה כשאישה מגישה תוכנית כלכלית. בלילה כלכלי הגברית יותר, לעומת זאת, לא הייתה אפילו התייחסות לעבודות האלו בשתי התוכניות שלפני ליל הסדר. פסח זה הזדמנות לשפוך אור על עבודות הבית השקופות, ולהזכיר שלא מדובר רק באחריות של נשים, אלא של כל בני הבית. כל כמה שנים, כל מספר שנים יותר נכון, יש פה מכרז, ואנחנו באי ודאות, בסימן שאלה, צריכים להיאבק אם זה עם קבלן חדש, או שהוא מחליט כן לשלם ולא לשלם, וכל חודש אנחנו עם חוסר במשכורת. זה עבודה קבלנית, הוא מרוויח ואנחנו מפסידים. אני צריך גובר! אני עובדת פה 28 שנים. אנחנו רוצים לעבוד מדרך האוניברסיטה. זה מה שאנחנו רוצים. לא רוצים מדרך של קבלן. بالنسبة لي يوم الأرض هو ذكرى خالدي بتقولنا إنه قبل 40 سنة سلطات الصهيونية قتلوا 6 شباب من شبابنا لأنهم حبوا إنه يتظاهروا ضد الظلم ضد مصادرة الأراضي ما كان إمكانية إنه واحد يقدر يشوف أرضه عم تتصادر ويبقى ساكت إحنا أجينا هنا بالذكرى الأربعين يوم الأرض الخالد عشان ما ننساش يوم الأرض ما ننساش الشهداء ما ننساش اللي صار يوم الأرض يوم الأرض يعتبرها نقطة تحول من شعب متراجع متخاذل اللي كان متعاون مع بنسبة كبيرة مع القوى الصهيونية اليمينية إلى شعب مناضل إلى شعب بعرف حقوقه إلى شعب يمتلك هوية فلسطينية قوية يعمل من أجلها ويقاوم من أجلها طلع اليوم اهل سخنين فشندن يعمروا محاصره سخنين من كل الجهات هذا هو مطلبنا الحقيقي احنا مش جايين يعني الظاهر ضد الدوله لا احنا بدنا حق للشباب تلاقي تعمر بون نرى ايش لانه اسكن ريشون على صاديق بوليمو ساعه
I think one thing Israelis can do at the moment is stopping the building at the settlements. למרות ההסלמה והאלימות, נפגשו השבוע משלחות של פלסטינים וישראלים, בני נוער ומבוגרים, במסגרת הפרויקט מחשבות של שלום, כדי לנסות להגיע להסכם לפתרון הסכסוך. We agreed about like the recognition of both Palestine and Israel and freedom of movement within the West Bank and a border with the supervision of a combined army between Palestinians and Israelis. A couple of like things we should really really discuss is how the freedom of movement for Palestinians, security for Palestinians, how like the prison imprisonment of Palestinians not doing anything and so as refugees. הסכמנו כבר על כך שאנחנו בהדרגתיות נתחיל לפרק מחסומים בגדה והגבול שבין הגדה המערבית לירדן יהיה מפוקח על ידינו ויש שם צבא יחד עם המשטרה הפלסטינית, כלומר יהיה להם גבול פתוח. היו כמה נושאים שהסכמנו עליהם, ועדה מיוחדת שתכלול ישראלים ופלסטינים, וגם נציג שהוא חיצוני, כלומר נציג מחוץ לארץ, מהאום, לדוגמה, או מהאיחוד האירופי. כל פלסטיני שיבצע איזושהי פעולת טרור, כמו גם ישראלי-יהודי שיבצע פעולת טרור, יישפטו באותה הוועדה המיוחדת. הדיון של משלחות המבוגרים התנהל באווירה קשה יותר. וגם המשטרה הוזמנה להתערב. הבעיה היא קודם כל שאין מדינה פלסטינאית. גם אצל בני הנוער לא הייתה הסכמה על הכל. אנחנו בקטע של האסירים, לא, אנחנו ממש יש לנו בעיות עם זה. שאנחנו הצענו נגיד ועדה שתקבע אם כל אסיר צריך להישאר או לא, והם מדברים איתנו על מה קורה לאסירים שלפני ההחלטה הזאת. נגיד שכבר 20 שנה יושבים בכלא על רצח ודברים כאלה. אז הם רוצים כאילו שהם ישתחררו. אנחנו לא רוצים לעשות דבר כזה. מה שהם מאוד מאוד מוצבנים כרגע, שעל זה שאנחנו לא מדברים נגיד על חיילים שעשו נגיד פשעים, נגיד הרביצו לפלסטינים ודברים כאלה, דברים שבסופו של דבר היו צריכים להכניס אותך לכלא, אבל אנחנו לא עושים להם כלום. אז הם באים עם המון אמוציות, יש כאן משתתפים שאחים שלהם בכלא וכל מיני דברים כאלה, משהו מאוד אמוציונלי. הסכמנו על זה שמגיל 7 בעצם, כל ישראלי וכל פלסטיני יעברו איזשהו תהליך חינוכי שבמהלכו הם ילמדו על התרבות של האחר, על הנרטיבים של האחר, הם ילמדו את השפה של האחר, שזה אומר ישראלים ילמדו ערבית, פלסטינים ילמדו עברית. כי ברגע שלא מכירים את האחר, יש איזושהי רתיעה שנוצרת. ברגע שמחנכים להכרה של האחר, הרתיעה הזאת לא קיימת, וככה אפשר לקיים חיים בצורה, גם אם לא בתוך מסגרת מדינה אחת, אז לקיים את החיים במסגרת של שתי מדינות, אבל בשלום, ולא באיבה. משלחות הנוער הסכימו על מבנה כללי של קונפדרציה, וקבעו להיפגש שוב בעוד חודשיים להמשך הדיון. על שאלות כמו שיבת הפליטים, שחרור האסירים הפוליטיים ופירוק ההתנחלויות לעומת זאת, הצדדים עדיין לא הגיעו להסכמה. כיכר הבימה מחצלת על הדשא. שלוש סרבניות מספרות על הבחירה שלהן לשבת בכלא ולא לשרת בצבא. ברגע שצירבו לי ועדת מצפון, הבנתי שאני רוצה שתהיה נראות, שאנשים לא יפחדו לסרב, והחלטתי שאני מסרבת מצפון, ואני מוכנה לקחת על עצמי את המחיר של לשבת בכלא. והביטחון הזה שמדברים עליו, כל עוד הוא מופנה אך ורק ליהודים, אז הוא לא ממש גורם לי להרגיש בטוחה, והוא לא ממש מדבר אליי, כי ביטחון הוא לכולם. הביטחון האמיתי, הוא יהיה פה רק כשנסיים את הכיבוש, כשלא יהיה סיבות לצאת לפיגועים, שלא יהיה מלחמה פעם בשנתיים. מה קורה בכלא, אגב, או בצבא? שיש מסדרים, עומדים, והמפקדים צועקים, אל תהיו כוסיות! אל תתנהגו כמו ילדות בנות ארבע. הבתי הממפשטית, כשלא רוצה לשמוע את המילה הזאת כוסית. יש השפלה במיזוגניה כלפי נשים. אני לא מוכנה להתגייס, לא מוכנה לגבוש מדים, ואני נכנסת לכלא צבאי. שבהם אני צריכה להקשיב למפקדות שלי, ואני נמצאת בתוך פלוגה, ואני נחשבת כחיילת, שזה משהו שהוא מאוד הפריע לי. ועדה מטעם הצבא היא זו שמחליטה מי יקבל פטור מטעמי מצפון. אך האם גוף בעל השקפה דיכוטומית כל כך יכול להכיר במורכבות של צו המצפון? אני כן
מבחינתי סרבנית מצפון, צו מצפוני לא מאפשר לי לשרת בצבא, אבל כיום הצבא משחרר בוועדות מצפון רק אנשים שמגדירים את עצמם כפציפיסטים, ובנוסף לזה, בדרך כלל הוועדות מצפון גם דורשות פציפיזם מאוד מאוד רדיקלי. אני גם לא מוכנה להיכנס לקופסה שצהל רוצה שאני אשים את עצמי אליה. מגיל קטן נולדנו עם רובה ביד, ויש לנו את האפשרות לזרוק אותו ולבחור לא להשתמש בו. כמה עובדות מעניינות על נשק גרעיני. ב-2007 שוחרר מחקר שבדק מה יקרה אם יהיה שימוש ב-100 פצצות גרעין קטנות. 100 פצצות בגודל הפצצה שהוטלה על הירושימה, שאתה פצצה שהיום נכנס את הכוח שלה, נכנס, יכול להיכנס בעשרות או מאות פעמים לתוך הפצצות שיש היום, הפצצות הגדולות שיש היום. אבל המחקר בדק את הפצצות על הירושימה בגלל שהארסנל בין הודו ופקיסטן בזמן המחקר היה של פצצות יחסית קטנות שירו שיש להם פצצות בגודל הפצצה של הירושימה, אז היו 50 לכל אחת ב-2007, והחליטו לבדוק מה יקרה אם תהיה מלחמה גרעינית מוגבלת רק בין שתי המדינות האלה, בין הודו ופקיסטן, ששתיהן יש נשק גרעיני, שתיהן מדינות גרעיניות מחוץ לאמנה להפצת נשק גרעיני, אין ביניהן הסכמים של אי שימוש ראשוני, מה שנקרא No First Use, ויש ביניהן סכסוך. רצו לבדוק מה יקרה, האם תהיה השפעה גלובלית, האם גם אנחנו נסבול או גם לאחרים יהיה אכפת, אם הם יארגו אחת את השנייה. התוצאות של המחקר הזה היו תוצאות מחרידות, מכיוון שמה שבדקו זה את ההשפעה האקלימית על כל כדור הארץ, על כל הכדור, כתוצאה ממלחמה כזאת. ומה שמצאו באותו מחקר שנקרא אחר כך 100 הירושימות, זה שמספיקה מלחמה כזאת מוגבלת בין שתי מדינות, בשביל שבימים לאחר מכן האטמוספירה תשתנה. כתוצאה מהפצצה של מרכזי ערים, ולא כמו הניסויים הגרעיניים שעשו קודם, שהיו או במים או במדבריות, כתוצאה מזה שעיר תישרף בעוצמה כזאת, והעוצמה של הפצצה תזרוק את מה שנשרף בעיר לתוך הסטרטוספירה, התוצאה תהיה ירידה של 70% בשמש, בקרני השמש, שהירידה בטמפרטורות תהיה מינוס 2 מעלות בממוצע על פני כל כדור הארץ, ומכיוון שהחקלאות לא יכולה להתמודד עם כזה שינוי דרסטי ומהיר, הירידה בתוצרת תהיה כל כך גדולה שמדינות שמייצאות היום את ארבעת המרכיבים המרכזיים של התזונה שלנו, שזה תירס, אורז, חיטה וסויה, לא יוכלו לייצא יותר את המזון שלהם. המחקר בדק מה תהיה ההשפעה על מדינות שונות, על אזורים שונים בעולם, ומצא שמדינות או יבשות כמו אפריקה, שגם כך האנשים שחיים בהם בקושי מצליחים להגיע לערך הקלורי המומלץ ליום, יהיו המדינות הראשונות שהתושבים שלהם יגבעו מרעב. מדינות עשירות שרוב המזון שלהם הוא מזון מיובא, יהיו הבאות בתור. סליחה. כמובן שמיד אחר כך אפשר לראות גם מלחמות על משאבים, וכתוצאה מכך עוד שימוש בנשק, אולי אפילו עוד שימוש בנשק גרעיני. מדינות שהן גם המדינות שהן לא עשירות במיוחד, אבל נשענות על חקלאות, גם הן יסבלו מאוד מהשינויים האלה. ומה שמצאו זה שתוך שנתיים עד כשני מיליארד איש ימותו ברעב. זאת הערכה הכוללת של המחקר הזה. המחקר הזה שינה מאוד את כל ההסתכלות על נשק גרעיני בעולם. אם עד אז חשבו ששתי המעצמות צריכות מלחמה גרעינית ביניהן, כדי שתהיה השפעה על כל האוכלוסייה של כדור הארץ, היום מבינים שמספיקה מלחמה גרעינית מוגבלת בשביל שתהיה השפעה גלובלית. הבשורות הטובות הן שגם אם אנחנו כל רגע נתון רחוקים ב-15 דקות ממצב כזה שבו מיליונים מתים בהרף עין ואחר כך 2 מיליארד אנשים
מתים מרעב, ובעצם מצב שבו כל מי שישרוד את הפצצות האלה קצת יקנה במי שמת מיד, הבשורות הטובות הן שרק 9 מדינות מחזיקות בנשק הגרעיני הזה. 9 מדינות. ועוד 5 מדינות מארחות נשק אמריקאי אצליהן. אחת מהן, דרך אגב, זו טורקיה. פה ליד. יש להם 70 ראשי נפץ גרעיניים ובסיס שנקרא אינצ'רליק. הבשורות הפחות טובות זה שאותן 9 מדינות כרגע לא נראה כאילו הן רוצות לזוז לשום מקום. מה שכן מפתיע זה שגם בחברה הישראלית בישראל משתפים פעולה בעצם עם אותו קמפיין ישראלי, קמפיין שלא היה צריך לקרות אף פעם ובעצם אף פעם לא קרה, שאמר שאסור לנו לדבר, לחשוב או להרהר על הפצצה הגרעינית שישראל מחזיקה. העובדה המפתיעה היא שגם אם חשבנו שאסור לנו לדבר על זה, ואם אנחנו עדיין חושבים שאסור לנו לדבר על זה, אין שום חוק שאומר שאסור לנו. אנחנו תמיד אנחנו שיש, והרבה מאוד אנשים עדיין מניחים שיש. זה לא, זה פשוט טבו. הציעו לנו לא לדבר על זה, הציעו לנו שיש את המילה עמימות והיא לא סתם שם. הציעו לנו את זה כמחשבה, ואנחנו לא עצרנו כדי לשאול שתי שאלות. אחת, למה אסור לנו לדבר על זה? ושתיים, על מה בדיוק אסור לנו לדבר? העמימות אמורה לחסות שאלה אחת ושאלה אחת בלבד. האם יש לישראל נשק גרעיני או לא? זאת השאלה היחידה שלא היינו אמורים לשאול, או שאנחנו לא אמורים לקבל עליה תשובה. השאלה היחידה. והסיבה לעמימות לא קשורה בכלל לנושאים של ביטחון. הסיבה היחידה לעמימות זה כדי שלארצות הברית יהיה נוח להמשיך ולקיים איתנו מערכת יחסים פורה שבה הם מעבירים לנו הרבה מאוד כסף כל שנה כדי שנקנה מהם נשק, בלי שהעולם יוכל לבוא ולהגיד שלמרות שאנחנו לא חתומים על האמנה להפצת נשק גרעיני, ארצות הברית מסייעת לנו בצורה צבאית. זאת אומרת, אף אחד גם לא בא ואמר לנו שזו סיבה ביטחונית. אנחנו כחברה המצאנו את זה. ואז כחברה לקחנו את הדבר הקטן הזה, שנקרא השאלה האם לישראל יש או אין נשק גרעיני, ובאופן וולונטרי לגמרי, כחברה, משכנו ומשכנו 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 עד שהוא כיסה את כל נושא הגרעין. ולכן היום ארגוני שלום בישראל הם הארגוני שלום היחידים בעולם הדמוקרטי, וישראל היא עדיין פסאודו-דמוקרטיה, פסאודו, אבל אנחנו, ארגוני השלום בישראל הם הארגונים היחידים שהם לא ארגוני שלום ופירוק נשק גרעיני. אין דבר כזה בעולם הדמוקרטי, בטח לא במדינות גרעיניות. ארגוני הסביבה שלנו הם הארגונים היחידים בעולם הדמוקרטי והקצת פחות דמוקרטי שלא עוסקים בכלל בנושאים הסביבתיים שקשורים לכורים גרעיניים. הם אפילו חושבים חלקם שהם בעד אנרגיה גרעינית והם היחידים בעולם מבחינת ארגוני סביבה, מכיוון שאין כאן שום דיון על הנושא של מה אומר כור גרעיני, מה אומר המעגל הגרעיני, מה זה אומר לכרות אורניום. אנחנו נגיע ללכרות אורניום ולבעיות של לכרות אורניום מכיוון שהולכים לכרות אורניום בירדן, והשלכות של זה יכולות להגיע גם אלינו. אולי פחות אלינו בתל אביב, אבל בטח לבדואים שחיים בסביבה. אנחנו לא מדברים על הנושאים האלה בכלל, ואת זה עשינו בהתנדבות. מותר לנו, ולא רק שמותר לנו, אנחנו חייבים. אין בן אדם על פני כדור הארץ שאין לו תפקיד לפחות לחשוב על נשק גרעיני, ולחשוב על האפשרות שבכל רגע נתון, בגלל תקלה, בגלל אי-הבנה, יכולה לפרוץ מלחמה גרעינית. ואני אתן לכם דוגמה. 1995, האמריקאים מחליטים לעשות ניסוי טילים לחיזוי מזג אוויר, יחד עם הנורווגים. מישהו, התפקיד שלו לשלוח פקס לקרמלין ולהודיע להם על הניסוי של הטילים הזה. הנורווגים כנראה היו אמורים לעשות את זה. הפקס לא הגיע, אולי לא היה נייר בפקס. בגלל הפקס שלא הגיע, בברית המועצות ראו שיגור של טילים לכיוון שלהם. הסיבה שעד היום לא התחילה מלחמה גרעינית היא מכיוון שהיה לנו מזל. זה לא אומר שהמזל שלנו ימשיך. ובטח ובטח שאסור לנו לסמוך על מי שאנחנו חושבים שהן המדינות האחראיות. כי אנחנו שומעים הרבה את השיח הזה, אבל יש מדינות אחראיות. וכשאומרים יש מדינות אחראיות ונשק גרעיני, בדרך כלל מתכוונים לארצות הברית. אז בואו אני אספר לכם כמה סיפורים על ארצות הברית. שניים.
סיפור אחד. שר ההגנה החדש, שנכנס לתפקידו, החליט לבדוק מה קורה עם הקצינים שאחראים על הנשק הגרעיני. אז עשו להם, החליטו לעשות מבחן, כי גילו שיש שם הרבה מאוד בעיות של שחרות, של תגובות של לחץ על התפקיד, זה להיות במקום מבודד, לבד, עם אחריות עצומה. אז גילו שיש בעיות והחליטו לעשות בדק בית. הבדק בית כלל מבחן שאותו כל הקצינים שאחראים על הנשק הגרעיני היו אמורים לעבור. כמות הנכשלים הייתה כל כך גבוהה שהחליטו לעשות מבחן חוזר קל יותר. ארצות הברית, שאמורה להיות המדינה האחראית, היא זו שמפרה את האמנה שוב ושוב, וההפרה הכי בוטה שלה את האמנה להפצת נשק גרעיני, היא זה שהיא מאחסנת נשק במדינות זרות, ומאמנת את הטייסים של אותן מדינות לשאת את הנשק שלה, כדי שבמקרה שתהיה מלחמה, הכוחות המקומיים יוכלו להשתלט בקלות על אותו בסיס. ואני עושה להשתלט עם האצבעות מכיוון שלא תהיה שם שום השתלטות. הם פשוט ייכנסו לבסיס ויקחו את הנשק הגרעיני ויוכלו להטיס אותו. שוב, האימונים הם לטייסים מקומיים, לא לטייסים של ארצות הברית. טייסים טורקים, טייסים איטלקים, בלגים, הולנדים וגרמנים. ההולנדים כל כך נבוכים מהנושא הזה שהם מאחסנים נשק גרעיני, שהמשפט שתקבלו אם תשאלו בכיר הולנדי, האם יש להם או אין להם נשק אמריקאי על אדמתם, התשובה תהיה, we cannot confirm nor deny. נשמע לכם מוכר המשפט הזה? נכון, כי אתם לא שואלים. אם הייתם שואלים פה, גם אצלנו לא יודעים להגיד את זה בעברית, כי אף אחד לא שאל אותם בעברית, יפעת. שואלים אותם בחול, באנגלית. בארץ לא מדברים. אנחנו מרצים בפני קהלים שונים של בין 20 ולפעמים אפילו 400 אנשים, ותכף אני אספר לכם על זה, אבל לפעמים אנחנו מרצים גם בפני שני אנשים ובן אדם אחד, כי ככה זה כשרוצים לדבר על משהו שאף אחד לא רוצה לשמוע עליו. ואנחנו נשנה את זה עכשיו בארץ עם עוד צעד אחד שהוא צעד קטן, אבל מאוד מאוד משמעותי בשבילנו, וזה הבג"ץ. הבג"ץ הזה אומר שבפעם הראשונה, מאז שהוקמה הוועדה לאנרגיה אטומית, ומאז שהוקם הכור, ומאז שהתחילה העמימות, בפעם הראשונה, מישהו, ואנחנו מקווים שיהיו 100 מישהוים כאלה, דורשת מהממשלה לקיים חקיקה שתכניס את כל הפעילות של הוועדה לאנרגיה אטומית לתוך החקיקה הראשית של ישראל. זה אומר שמה שהוועדה עושה יצטרך להיות תחת חקיקה. ואם הם ירצו להשאיר חלק מהנושאים עמומים, הם יוכלו לעשות גם את זה. אנחנו לא באים ואומרים שהם חייבים עכשיו לספר מה הארסנל של ישראל. ודרך אגב, אנחנו לא בעד עכשיו לפתוח את כל המתקנים שלנו לרווחה ולהגיד כמה פצצות יש לישראל. וזה הזמן שלנו עכשיו להגיש את הבג"ץ. וכל מי שירצה מכם כמובן יכול לקבל את הבג"ץ ולקרוא אותו. והבג"ץ הזה כנראה לא יעבור. הבג"ץ הזה כנראה ייכשל. זאת אומרת, הסיכוי שאנחנו ננצח נמוך מאוד, לא בגלל שהבג"ץ לא טוב. הבג"ץ כתוב לדעתי נהדר. וכאמור, אתם כולכם מוזמנים לקרוא אותו. אבל ההרגל בארץ זה להגיד לא לנושאים ביטחוניים. והנושא הזה נחשב לקודש הקודשים, והסיכוי שלנו לנצח בו הוא נמוך. אבל ניצחון יהיה אם הבג"ץ הזה ידובר בתקשורת, ועם 100 אנשים שיצטרפו ויחתמו על הבג"ץ ירצו אחר כך לשמוע עוד, אם 50 מהם ירצו אחר כך לשמוע עוד על הפעילות שלנו, וירצו לשמוע עוד על מה שאנחנו עושים, זה מבחינתנו ניצחון. أنا اسمي وفي زريقي من كفر كنا متزوجة وعندي ولدين واحد بالصف الرابع والبنت بالصف الثاني بالنسبة لأولادي أنا بتمنى إنه لأولادي وغير أولادي كمان إنه يعيشوا أول إشي بدون عون عندنا الإسلام ومسيحية بعيشوا مع بعض تآخي وسلام هاي الفترة عندنا مشاكل صار بالمنطقة مثلا الواحد بيكون ماشي بالشارع مثلا يروح محل مثلا فيه الأغلبية مثلا يهود ممكن يحس شوي خوف او عكسي كمان الاشي وهي اخر فتره لانه حتى صار بقلب مثلا المراكز التجاريه والاشياء محاوله اعتداء وعدم احترام الغير يعني من قبل الشعبين واحنا هذا الاشي بدناش اياه انا بالنسبه لي التعايش انه مثلا احنا يكون عندنا احترام بين اليهود والعرب نحترم بعض
هو الإنسان بدون وطن فيش له قيمة يعني. بالنسبة لإلي يعني الوطن إشي مهم، لأنه إحنا منشوف أمثلة يعني كثير ناس طلعوا تركوا وطنهم كيف عايشين، وبكونوا عبء على المجتمع اللي راحوا يعيشوا فيه. واحد بدمه بعيشته حياته كلها بيقضيها بوطنه.